נוכל להשתמש באפס כדי לפתח דברים במטלאב, מבלי לכתוב קוד כלל. מתכנון פילטרים דיגיטליים ועד תכנון של רשתות למידה עמוקה, כל האפליקציות במטלאב מספקות חוויה ויזואלית ואינטראקטיבית שמראה מראש ובצורה נוחה מה אתם צריכים כדי להשלים את המשימה שלכם. כל קליק שבוצע על גבי האפליקציות לא נשאר רק שם, ניתן לשתף עם אחרים את העבודה שעשינו בצורה אינטראקטיבית באמצעות יצירת קודמת לבשקול מתוך האפליקציות. למטלב יש פתרונות שונים שנותנים מענה למגוון רחב של תחומי מדע, הנדסה ומחקר, ורבים מהכלים שמטלב מציעה מגיעים יחד עם סט אפליקציות מתאים למשימות חשובות ונפוצות בכל תחום. אז גם אם יש לכם הבנה ברמת היי-לבל בתחום מסוים, תוכלו להשתמש באפליקציות כדי לעשות חישובים משמעותיים. בצורה מהירה וללמוד מה תוצאות האלה, וכן גם אם אתם מומחי תוכן, תוכלו להשתמש באפליקציות של MATLAB כדי לייצר תוצאות במהירות, הדמיות ומודלים של נתונים, ושוב, ללא צורך בכתיבת קוד בכלל. את האפליקציות הזמינות לנו נוכל לראות על ידי לחיצה לשונות האפליקציות שנמצאת בחלון העליון במטלאב, ואם ברשותנו אפליקציות רבות, אז נוכל להשתמש בחיפוש כדי לצמצם את הבחירות האפשריות. באופן טבעי, אחד הדברים הראשונים שאנחנו עושים הוא בדרך כלל לייבא נתונים לאפליקציה. בדרך כלל אלה יהיו נתונים מסביבת העבודה של מטל"ב, אם כי אפליקציות שמעבדות דברים כמו תמונות או סרטונים, מספקות גם אפשרויות לייבא ישירות ממערכת הקבצים שלנו. לאחר מכן אפליקציות מסוימות מודות אפשרויות שונות לאבד את הדאטה מראש, ככה שאם אתם חדשים בתחום תוכלו לקבל את הגדרות ברירת המחדל, אבל אם אתם קצת מבינים את ההשפעה של אותן הגדרות, תוכלו גם להתאים אותן כדי להפיק את התוצאות בצורה מדויקת ומהירה יותר. בדרך כלל האפליקציה מספקת הדמיה של הדאטה ותספק לנו כיוון לחקר הנתונים שלנו באמצעות הפקדים האינטראקטיביים באפליקציה. כאן, כמו שאתם יכולים לראות באפליקציית הסיגנון אנלייזר, התצוגות המוצגות מציעות דרכים שימושיות להסתכל על קטע האודיו הקול הזה, כמו למשל הייצוג שלו בתדר. לשונית הפריפרוססינג מציגה לנו משימות נפוצות של עיבוד מקדים של אותות, ותוכלו לראות את ההשפעה של פרמטרים שונים על הנתונים, מבלי שנצטרך לכתוב קוד או לחפש שמות של פונקציות שונות. בנוסף, לעיתים קרובות נדרשת מומחיות עמוקה וזמן רב כדי להבין איזה אלגוריתם מתאים בדיוק לבעיה שלנו. אז אפליקציות כמו Classification Learner למשל, מאפשרות לנו לנסות אלגוריתמים בשיטה של ניסוי וטעייה. נוכל לנסות אלגוריתמים רבים בבת אחת ולראות במהירות כיצד התוצאות משתוות זו לזו. אפליקציות רבות יכולות למנף גם את הפרלל קומפיוטינג טולבוקס toolbox ליבוד מהיר יותר, ולאחר שזיהינו את המודל שזוהה כמועמד הטוב ביותר, נוכל ללמוד ולהתאים פרמטרים ללא צורך בכתיבת קוד. כשאנחנו מרוצים מהתוצאות, נוכל לשחזר אותם במהירות, ככה שאו אנחנו או אנשים אחרים נוכל לשכפל ולשפר את הממצאים. אפליקציות רבות יכולות ליצור אוטומטית קוד מטלאב שמתאים למודלים והחישובים שיצרנו. כדי להשתמש בקוד שנוצר אוטומטית, כמו פונקציית MATLAB זו, פשוט צריך להפעיל את הפונקציה עם אותם נתונים שהזנו לאפליקציה, ונקבל את אותם התוצאות. במקרה הזה, המודל שבחרנו לייצוא. כעת, כאשר MATLAB המירה את כל העבודה הקשה שעשינו בצורה אינטראקטיבית לקוד MATLAB שקול, נוכל לבצע עכשיו התאמות בפונקציה, ולהפעיל אותה במהירות עם נתונים אחרים. האפליקציות של MATLAB חוסכות זמן ואנרגיה בכתיבה ובפתרון של בעיות בקוד, הן מקילות על הלימוד של תחומים חדשים, והן מקילות על הניתוח של הנתונים, על כל השלבים והרכיבים של תהליך הפיתוח, וכל זה במקום אחד. אין לנו שום צורך לחפש פונקציות בודדות. נוכל להפעיל מספר ניסויים על הנתונים שלנו ולהשוות את התוצאות זו לצד זו כדי לראות את הטובה ביותר, ואתם גם יכולים לשחזר במהירות את העבודה ולאפשר לאחרים למנף את הממצאים שלכם וליישם אותם במהירות על נתונים אחרים כדי להתחיל לחצו על ללשונית "אפס" כדי לראות אילו אפליקציות זמינות עבורכם, ובקרו בדוקומנטציה של האפליקציה לקבלת דוגמאות ומידע נוסף.